מוריה סבולברי, אני רוצה לשאול אותך, האם העובדה שגם היום עדיין נתניהו מתמקד בביקורת תקשורתית ביום שבו יש 24 נופלים, זה מעיד משהו? אני לא רוצה להגיד, דעתי על ראש הממשלה ועל הדברים שיש לו להגיד כל הזמן על האולפנים, אני אשמור אותה ליום אחר, אבל אני חושבת שגם ביקורת עלינו על האולפנים היא לגיטימית, והביקורת הזו אודי ועילה, לא מגיעה רק מראש הממשלה, היא מגיעה גם כשאני הולכת ברחוב ופוגשת אנשים, אני חושבת שכולנו מרגישים את זה, וזו ביקורת שהיא בסדר גמור, היא לגיטימית, ומותר לנו לקבל ולשמוע את הביקורת הזו, וגם לפעמים לעשות עם עצמנו חשבון נפש, אני עושה עם עצמי חשבון נפש על הרבה דברים שאמרתי כאן בשנה האחרונה, גם אחרי שהתחילה המלחמה, גם אחר כך. אז ראש הממשלה הרבה פעמים קל לו להפנות את האש לאולפנים מסיבותיו הפוליטיות שלו, הביקורת של ראש הממשלה, אולי שלא ספציפית, היא באה מסיבות פוליטיות, יש ציבור גדול במדינת ישראל שחש את הדברים האלה כלפי יושבי האולפנים, וזה בסדר. ובאשר לשאלה, לעצור... רק דווקא את בדברייך מוכיחה שאצל יושבי האולפנים יש כל מיני קולות. נכון, יש כל מיני קולות, ועדיין אני חושבת שהקולות הרווחים הם מאוד מסוימים, והתחושה הזו היא תחושה ששוב, מותר לציבור, וזה ציבור גדול להרגיש, שבאולפנים אומרים דברים שמחלישים אותם. זה בסדר, אני חושבת שהביקורת הזאת, ראש הממשלה עודף פה על איזושהי תחושה או איזשהו סנטימנט של אנשים שהיא תחושה אמיתית, זה סנטימנט אמיתי אצל הרבה מאוד אנשים. הוא מנסה לייצר את הסנטימנט הזה, מוריה, הוא מנסה לייצר אותו, הוא נמצא בקמפיין.